אהלן, ערב טוב לכולם. אנחנו כאן בניתוח מידע עסקי ממוחשב. מקווה ששומעים אותי בסדר, המיקרופון שלי בהחלט טעון שיפור. כאן שי, האיש שלכם לגבי פתרון המטלות המקוון בקורס, ואנחנו ננסה לפתור את המטלה השלישית. המטלה עוסקת ביישום מאוד מאוד מבוקש בתעשייה ובחיים האישיים של VLOOKUP. יש לנו כאן רשימה שכוללת ציוני בחינה, לפי תעודת זהות, ציוני עבודות גם לפי תעודת זהות, ורשימת ציונים סופיים להעברה, שגם היא לפי מספרי תעודות זהות. המטרה שלנו בהגדרה היא קודם כל להתאים לכל אחד ממספרי הזיהוי, ציון בחינה וציון עבודה. אנחנו צריכים לדאוג לכך שכאשר התלמיד הספציפי הוא חסר ציון בחינה או חסר ציון עבודה, יוזן לו הציון 0 ולא NA או לא נמצא. ולפיכך נעבוד בשלבים. בשלב הראשון אני כרגע רוצה לרשום את הפונקציה עצמה. מציאת ציון הבחינה תתבסס על VLOOKUP של מה? של מספר הזיהוי, כאן, G20. איפה אני רוצה למצוא את מספר הזיהוי? בטבלה של ציוני הבחינה. אני מסמן את כולה. בבקשה. פסיק. אני רוצה להחזיר את הערך של ציון הבחינה שנמצא בעמודה השנייה בטבלת היעד, ולכן 2. וב-Range Lookup, הואיל וההתאמה הנדרשת למספר תעודת הזהות היא מדויקת, אני מזין 0. חשוב לשים לב שבגלל שאני רוצה תמיד לבצע את החיפוש באותה טבלה A19 עד B45, אני מקבע את השורות כאן בטבלת החיפוש, על מנת שכאשר אגרור את הנוסחה כלפי מטה, החיפוש ימשיך ויתבצע באותה טבלה ממש. נייס. איזה יופי. אוי, אבל יש לי כאן קצת בעיה. חלק מהמספרים לא נמצאו, ומוצג לי הפלט NA שאני לא חושק בו בכלל. אני רוצה שבמקומו יוצג 0, וזה קצת יסבך לי את הנוסחה. כי בעצם הנוסחה המתוקנת תהיה כזו, שבמסגרתה אני רוצה לבדוק האם הערך שיוצא כתוצאה מהחיפוש הוא ערך של NA, והדרך לבדוק את זה היא על ידי IsNA. IsNA. אם הערך כאן ב-VLOOKUP הוא NA, if IsNA, מה שחיפשנו, אז אני רוצה שהוא יציג 0, במקום את הערך NA שהוא לא מצא, אני רוצה שהוא יציג 0. אחרת אני רוצה שהוא ימשיך להציג את מה שהוא חיפש. כלומר את כל הערך היפה של VLOOKUP. זה הופך את הנוסחה לקצת ארוכה, אבל אלה החיים. בתכלס, כל מה שאמרתי כאן לאקסל זה, אם אתה לא מוצא, תציג לי 0. ואם אתה כן מוצא, תציג לי את מה שמצאת. איזה יופי. אין לי כאן ערכים של NA, זה מצוין, מצוין, מצוין. ולשלב הבא, את אותו דבר בדיוק, רק להפעיל את זה על ציוני העבודה. בואו נעשה את זה. VLOOKUP. תחפש את מה? את מספר הזיהוי באיזו טבלה? בטבלת ציוני העבודות. כאן. תחזיר לי מתוך טבלת היעד את הערך בעמודה השנייה של ציון העבודה, ותדאג להתאמה מדויקת. אני מתכוון לגרור את זה כלפי מטה, ולכן אני רוצה לקבע את טבלת החיפוש, את השורה שלה. כמובן שזה היה בסדר ומעולה, אם לא הייתה את הדרישה להימנע מהצגת NA, בגלל שיש את הדרישה, אז צריך if. If IsNA הדבר הזה, לא מצאת, תחזיר לי 0. אחרת תחזיר לי את מה שמצאת, ושוב אני מעתיק את ה-VLOOKUP מתחילתו ועד סופו. וגורר, וזה נראה טוב. השלב הבא, בעצם א' מאחוריי,
השלב הבא הודאג לשקלל את ציוני הבחינה והציונים הסופיים כדלקמן. כאשר ציון הבחינה הוא 0, התלמיד לא ניגש, יופיע הציון הסופי 11, כי זה אומר שהתלמיד לא ניגש. כאשר ציון הבחינה קיים, גבוה מ-0, אבל נמוך מ-60, הציון הסופי יהיה ציון הבחינה ללא שקלול עבודות. כאשר ציון הבחינה גבוה מ-60, הציון הסופי יחושב לפי משקלים. בקיצור, יש כאן איף קצת מקונן. אז בואו נראה איך זה יעבוד. נתחיל. איף, אם, ציון הבחינה שווה ל-0. אז מה שאני רוצה זה שיוצג הקוד 11. נחמד, נכון? value if true, אם זה שווה ל-0, אז תציג 11, זה בסדר גמור. אחרת, אני רוצה לבדוק האם ציון הבחינה נמוך במקרה מ-60. if ציון בחינה, h20, נמוך מ-60. אם כן, אני רוצה שהוא יציג לי את ציון הבחינה בלבד ללא שקלול עבודות, כלומר את h20. ובכל מקרה אחר, אני רוצה שהוא יחשב לי את ציון הבחינה כפול 80%, h20 כפול 80%, ועוד ציון העבודות שנמצא ב-i20 כפול 20%. איזה יופי. נציג את זה שוב לרגע, שתראו את הנוסחה גם בבית, מי שרוצה לעשות פוז ולוודא שעובד נכון. ג' תוך שימוש ב-Average, חשב בתחתית גיליון הציונים הסופיים להעברה את ממוצע ציוני הבחינה, ממוצע ציוני העבודות וממוצע הציונים הסופיים. מה שאני ממליץ לעשות זה לבצע, למרות שלא דרשנו את זה כאן, והייתה מתקבלת גם פרשנות אחרת כפועל יוצא, אני מציע לבצע את החישובים על כל הערכים שאינם 11, כי 11 זה לא ציון, זה פשוט קוד שלא נבחן. וכשאני מחשב סטטיסטיקות, אני בדרך כלל לא רוצה להביא בחשבון תלמידים שלא נבחנו. בכל מקרה, זה מה שאני אעשה, נכתוב בתא הזה את הממוצע, average, ממוצע ציוני בחינה, עבודות וסופיים. רצו שאני אעשה את זה בתחתית הגיליון. טוב. average, ממוצע ציוני בחינה, אני פשוט מסמן את כולם, פה, אבל בלי האפסים. שוב, מי שסימן עם האפסים לא קרה אסון, כי לא הגדרנו את זה מפורשות, רק ברמת ההיגיון. ממוצע ציוני עבודות. הפעם נסמן את כולן. וממוצע ציונים סופיים, לא כולל ציוני 11 שהם קוד ולא ציון באמת. שוב, לא נורא מי שעשה את זה אחרת, כי לא הגדרנו מפורשות האם לחשב ממוצעים עם או בלי הנבחנים, והמטרה שלנו כרגע היא להראות יישומי אקסל, ולא לוגיקה של חישוב ציונים. נחמד. לאחר מכן, צריך את פונקציית מדיאן, לצורך חישוב החציונים. אז זה בדיוק אותו דבר, שימו לב לקיצור דרך שאני עושה. עושה את זה קצת אחרת. אני לוקח את אותה נוסחה בדיוק, זו קצת רמאות מצידי, אבל היא רמאות מקובלת, ופשוט במקום שם הפונקציה average, משנה את שמה למדיאן. איזה נחמד. כאן גם אותו דבר, מעתיק ממש את הכל, במקום average, ניתן median. אותו דבר כאן. אגב, מי שמעדיף להקליד ולעשות את הכל מחדש, כי אין פה באמת עבודה קשה, יותר ממוזמן והוא בסדר גמור. Nice. אז זה החציון.
אני לא אסביר כאן מה ההבדל בין חציון לממוצע, אתם יכולים לחפש את זה בקורסי בסיס בסטטיסטיקה או במקורות אחרים. תוך שימוש בפונקציית קורל, חשב את מקדם המתאם בין ציוני הבחינה לבין ציון העבודה. אוקיי, לא בעיה. מקדם מתאם, קורל, מקדם מתאם בין מה למה, בין ציוני בחינה, הנה כאן, שמים את הכל, לבין ציוני העבודה. סמן את הכל. מקדם מתאם לא משהו, אני לא אוהב את זה, כאדם שנותן ציונים, כי זה בעצם אומר שאין מתאם, אין קשר בין מי שקיבל ציון גבוה בעבודות לבין מישהו שהצליח בבחינה. בעצם זה יכול להעיד על כך שהעבודות אינן מקוריות ואינן עצמאיות, או שהן פשוט מנותקות מתוכן הבחינה ולא הכינו אליה די הצורך. אבל זה המצב. אז זה הכל, אני מקווה שהסרטון הזה עזר, ואנחנו נתראה במטלה הבאה.